מניות נדל"ן מומלצות לתיק השקעות מאוזן ב-2026. מתודולוגיה מבוססת נתונים, לא טיפים חמים. רוב המשקיעים בוחרים מניות נדל"ן לפי רגש או שמועות. אנחנו בודקים רק 3 מספרים: דיבידנד, מינוף. אנחנו מנתחים חברה אחת בכל יום לפי קריטריונים כמותיים. מתחת ל-15, תשואת דיבידנד בת קיימא מעל 3.5%, ומינוף נקי מתחת ל-6. הממוצע המגזרי של בנדל"ן נע סביב עד. מנטרל את הפחת שמופרע את הרווח הנקי. בנדל"ן, הנכסים לרוב מעריכים, לא מאבדים ערך. תשואת דיבידנד בת קיימא בין 3.5% ל-6% מאפשרת גם הכנסה שוטפת, גם שמירה על צמיחה. מתחת ל-3.5%, התשואה חלשה. מעל 6%, סימן להזהרה על קיצוץ עתידי. מינוף מעל מסוכן כשעולים מחירי החוב. זה לא קסם, זה משמעת. כל יום, מניה אחת, 3 מספרים, החלטה ברורה. אין היפ, אין ערובות, רק ניתוח שקוף. 3 מדדים פשוטים קובעים אם מניית נדל"ן מתאימה לתיק מאוזן. מתחת ל-15, תשואת דיבידנד 3.5% עד 6%, ומינוף מתחת ל-6 חוב נקי לי. במניות נדל"ן, מספר את האמת שערך הרווח הנקי מסתיר. זה לא מדד אופציונלי, זה הבסיס להערכת שווי הוגן בנדל"ן ציבורי. הטווח היעיל לתשואת דיבידנד בנדל"ן הוא 3.5% עד 6%. מתחת ל-3.5%, התשואה לא מספיקה כדי לאזן סיכון. בלעדי קריטריונים כמותיים, ההשקעה בנדל"ן הופכת לניחוש. אם גבוה, תשואת דיבידנד לא יציבה ומינוף מופרז, הסיכון עולה משמעותית. המשמעת לא נעצרת בבחירה, היא ממשיכה בניתוח היומי. כל בוקר, מניה אחת, 3 מספרים ברורים, תזה מפורטת וסיכון מרכזי. במגזר הנדל"ן, הממוצע המגזרי של נע סביב 18 עד 22. רוצה לבנות תיק נדל"ן מאוזן ב-2026? התחל במעקב אחרי הניתוח היומי של מניה בים. זה לא על למצוא את המניה החמה ביותר. 3 מדדים פשוטים קובעים אם מניית נדל"ן מתאימה לתיק מאוזן. מתחת ל-15, תשואת דיבידנד בין 3.5% ל-6%, ומינוף מתחת ל-6. המשמעת לא נעצרת בבחירה, היא ממשיכה בניתוח היומי. כל בוקר, מניה אחת, 3 מספרים, החלטה מבוססת. זה לא קסם, זה תהליך. הממוצע המגזרי של בנדל"ן נע סביב עד אנחנו מחפשים מתחת ל-15, מחיר אטרקטיבי ביחס לתזרים האמיתי. רוצה לבנות תיק נדל"ן מאוזן ב-2026? התחל במעקב אחרי הניתוח היומי של מניה בים. 1 למנה, 3 מספרים, משמעת שבנויה להישאר. הקישור בתיאור למטה.